האוויר איכשהו כבד, קשה לנשום אותו, האנשים ברחוב מתלוננים לאחרונה ומנסים להסתתר. מה קורה? מדענים אומרים בכל אחד, האטמוספירה של הפלנטה שלנו הופכת פחות ופחות מתאימה לנשימה של יצורים חיים. אם רמת החמצן באוויר נמוכה מ-10%, היא קטלנית לבני אדם. אדם יכול לחיות ללא מזון כחודש, ללא מים, שבוע, ללא אוויר, דקות. ביפן, יש כבר משהו פופולרי שמכונה בר חמצן. בו, תמורת תשלום קטן, ניתן לנשום אוויר מואשר בחמצן במשך 20 דקות. המצב האטמוספירה של כדור הארץ מתדרדר במהירות. זו צריכה להיות הדאגה העיקרית של כל האנושות. עם זאת, זה לא קרה. תשומת הלב של החברה ממוקדת על ידי התקשורת רק בגורם האנתרופוגני של השפעה על האטמוספירה, מבלי לקחת בחשבון גורמים חשובים אחרים. אתם מבינים כמה זה חמור? האטמוספירה של כדור הארץ מכילה הרכב מאוזן של גזים, כולל 21% חמצן, המספק חיים לכל היצורים החיים. אבל בשנים האחרונות הופר האיזון באטמוספירה, חום אנדוגני, חימום האוקיינוס, משחרר כמות עצומה של אדי מים, המעשיר בו את האטמוספירה. יתר על כן, היחס בין חמצן וחנקן משתנה. בשנת 2021, תכולת המיתן באטמוספירה גדלה באופן דרמטי. המדען היפני מאוניברסיטת טו קזומי אוזקי ועמיתו האמריקאי כריסטופר ריינארד מהמכון הטכנולוגי של ג'ורג'יה טוענים כי עקב ירידה קריטית בפחמן דו-חמצני, הצמחייה תחדל להתקיים והחמצן יעלה מיחד איתה. מומחים עיצבו את התפתחות האטמוספירה של הפלנטה שלנו, תוך התחשבות בגורמים גיאולוגיים, ביולוגיים ואקלימיים. הם חוזים אסון חמצן בעוד מיליארד שנים. חוקרי נאס"א חישבו שאסון חמצן בתרחיש דומה יקרה מהר מאוד, תוך 10,000 שנה בלבד. חוקרים מאוניברסיטת מישיגן טוענים שעד שנת 2100, פיתופלנקטון, שהוא המקור העיקרי לחמצן על פני כדור הארץ, עלול להיעלם לחלוטין, ולאנשים לא יהיה מה לנשום. כבר עכשיו קשה לנו לנשום, ומחקרים אומרים שהחמצן לא ייעלם בקרוב. מדוע יש הבדל כה גדול בתזמון אסון החמצן? אולי הם מסתירים מאיתנו את האמת? אולי מדענים רומזים לנו בעדינות שיש לנו בעיה גדולה עם האטמוספירה, אבל בחברת הצרכנות הם אינם יכולים לומר זאת ישירות? בואו נסתכל על בעיה זו ביתר פירוט. כרגע אנו חווים מינימום סולארי ממושך. בתקופה זו יורדת פעילות התלקחויות השמש ומספר כתמי השמש. השדה המגנטי של השמש נחלש מאוד ומאפשר לזרם עצום של קרניים קוסמיות וקרינה עתירת אנרגיה לחדור לכוכב הלכת שלנו. זרימות אנרגיה גבוהות אלו משפיעות לא רק על ההרכב הכימי של האטמוספירה של כדור הארץ, אלא גם משפיעות על לב כוכב הלכת שלנו, הליבה. הליבה הלא מאוזנת מתחילה לקפוץ, כוכב הלכת מאיץ את סיבובו ומתרחב לאורך קו המשווה. יש עלייה סינכרונית בפעילות גאסית, במספר רעידות אדמה, סופות הוריקן וטורנדו. לאחרונה חלרס מהיר של שכבת האוזון במהלך הסרת מימן עמוק, חוסר איזון בטמפרטורה בסטרטוספירה והתקררות השכבות העליונות של האטמוספירה. בשכבות התחתונות של האטמוספירה הופיעה תרכובת כימית חדשה, טרי-הידרוקסיד, שלא הייתה קיימת קודם לכן. מדענים עובדי יצות ואינם יודעים מה לעשות עם זה ואיך זה ישפיע על אורגניזמים חיים. במרץ 2020, מידת דלדול האוזון הגיעה ל-50% בחצי הכדור הצפוני. חורים באוזון הופיעו באזורים טרופיים, מה שעד כה נחשב בלתי אפשרי. זרימות גלקטיות באנרגיה גבוהה משבשות את מחזורי החיים של הביוספירה. עצים מתחילים באופן מסיבי לפלוט יותר פחמן דו-חמצני, ביצות פולטות תרכובות של גזים קטלניים. אם לשפוט לפי המהירות הגוברת של השינויים בכוכב הלכת שלנו, אין לנו אפילו כמה עשורים. הסיבות לשינויים המהירים באטמוספירה הן האופי המחזורי של אסונות אקלימיות כל 12,000 שנה, המשפיע על הליבה והשדה המגנטי שלנו. הפעם, כדור הארץ יכול להיות עוד כוכב לכת מת, בדיוק כמו מאדים, שהאטמוספירה שלו הועפה על ידי רוח השמש כאשר ליבת כוכב הלכת מתה. האסון הזה על מאדים התרחש לפני כמה מחזורים, ועכשיו זה יכול לקרות עם כדור הארץ. עכשיו זה קריטי שאנשים ידעו את האמת.
אנו עומדים לפני הקרב הגדול ביותר בהיסטוריה של האנושות. עלינו להתאחד ולהציל את עולמנו מהרס קרוב. הפתרון כבר קיים. חברה יוצרת. חברה יוצרת היא לא ארגון פוליטי או מסחרי, היא אגודה של אנשים מכל העולם שלמרות הכל פועלים להצלת האנושות כולה. איתך, אנחנו יכולים לשנות הכל.